כל הבלך שלי הלכה. יש. קבלו כבר! אל תפחד! קבלו! תתקדם כבר! אתה מת? מישל, אליי. ערתי 3, עורתי את כל האוטובוס. אני ראיתי עוד 2, אני ראיתי עוד 2. מצב מוחכם. קיבלתי. תעבור. נמוך, בשכיבה. שומע? דרך האוטובוס, תראה. מורים.
אוטובוס. שמאל לשמאל, שמאל לשמאל. קיבלתי. לעבור קודם לתת לנו את הרצאת להשתחרר. לא, מורידים אותם. מורידים אותם? כן. אוטובוס, אוטובוס. טוב מאוד, חבר'ה. צמצום יפה מאוד. רד נמוך, מישל, נמוך! שכחת שאנחנו רמבו? אוקיי, קראתי אותו? קיבלתי. עוקב מים. קיבלתי. אני יכול לדלג לאוטובוס? דה. מת!